שלום לכם, וברוכים הבאים לעוד מגזין של Hit and Hot News. היום במגזין נספר לכם על כמה מאירועים מהחודש האחרון, שהם רק חלק מהעשייה שהתרחשה במכון בזמן החופשה. אני דני דויץ', אנחנו מתחילים. ישנם אירועים בחיים של מוסד שהם ציוני דרך משמעותיים. כזה היה אירוע השקת מעונות HIT, שנחגג במעמד נשיא HIT, פרופסור אדוארד יעקובוב, ושבר ראש חבר הנאמנים מר פיני כהן, ראש עיריית חולון מר מוטי ססון, שתרם רבות למימוש חלום המעונות, מנכ״ל שיקון ובינוי סולל בונה מר אהוד דנון, יושב ראש ועדת המעונות מר איציק מלאך, ומנכ״ל HIT מר שמואל גולדברג. אני מרגיש מחויבות כלפי הדור החדש קודם כל. האם אנחנו רוצים שהעתיד שלו יהיה עתיד מובטח, טוב יותר, אז חשוב מאוד שהוא ידע ש-HIT זה Humanity, Innovation and Technology. ואז זה רק אומר שאנחנו מאמינים חזק מאוד שבאמצעות חדשנות וטכנולוגיה, אנחנו כולנו יחד מסוגלים לעשות את החיים של כל אחד ואחד ואת כל העולם טוב יותר. יש כאן חבירה של ארבעה ארגונים יוצאים מן הכלל לאירוע בהחלט לנו היסטורי ודרמטי. המכון הטכנולוגי חלם על העניין הזה הרבה שנים, ועם רוח גב מלאה של הממשלה שלנו, של המל"ג ושל הות"ת, אנחנו יוצאים לדרך, הם שותפים מלאים שלנו כאן. כמה הכילו אותנו מרורים עד שהביאו את ההכרה, בסופו של דבר הצלחנו, ואני רוצה לציין את ידידי אדוארד, שלאור כל הדרך, שגם הוא לא היה בתפקיד של נשיא, הוא תמיד גילה הרבה כבוד והערכה לקהילה. חייבים מעונות, אני רוצה שהדור הצעיר שבא למכון הטכנולוגי יגור בחולון. הקומה הראשונה מתחת לשלושה מגדלים היא קומה מסחרית לרווחת הסטודנטים ותושבי האזור. יהיו כ-290 מקומות חנייה. כל הצד המערבי של הבור זה יהיה לב הקמפוס. יהיו פה כ5.5 דונם של גינון, שבילים, מדשאות, ספסלים, תאורה לרווחת הסטודנטים של המכון. יהיו אתגרים בזמן הבנייה, אנחנו הוועדה נלווה את הבנייה יחד עם הזכיין ונגיע לחיתוך הסרט ב-2022. אני מאוד שמח שאנחנו גם הזכיין, גם הקבלן, קבלן ההקמה וגם מי שיעשה את ההחזקה בהמשך. אנחנו ערוכים מוכנים לעשות את זה. אני בטוח שאתם תהיו גאים במשימה שאתם הטלתם עלינו. יש חשיבות אדירה לפרויקט הזה של ההשכלה הגבוהה, הטכנולוגית החדשנית, לקהלים שבעצם נמצאים בפריפריה, ושאנחנו בעצם רוצים לקרב אותם יותר ויותר אלינו. ואני מאוד מקווה שמשנתיים ימים מעתה, אנחנו נזכה לראות את התמעיל המיוחד הזה של סטודנטים זרים לצד סטודנטים ישראלים, בבניין המעונות, בקמפוס. והנה הגיע הרגע. אני מתכבדת להזמין אתכם, פרופסור אדוארד יעקובוב, מר גולדברג, מר כהן, מר דנוך, מר בן אור, וכמובן מר מלאך ומר ססון. נניח את אבן הפינה לקמפוס המעונות שלנו. כבר 6 שנים שהפקולטה לטכנולוגיית למידה ב-HIT מקיימת את הכנס לטכנולוגיית למידה. את הכנס השביעי הם קיימו במתכונת מקוונת. בתקופה בה כל העולם עבר ללמידה מרחוק, ברורה מאוד נחיצותם של ייצור ופיתוח אמצעים דיגיטליים ללמידה שכזו. בכנס השתתפו למעלה מ-600 אנשי למידה והדרכה בשוק הישראלי, לצד דוברים מובילים מהתעשייה והאקדמיה בארץ ובעולם. שני מומחים הובילו את הכנס, פרופסור יורם יובל שהרצה על מערכות המוטיבציה והקשר שלהם לצרכנות ולחוויית לקוח, וצ'ארלס ג'ניקס, אחד הדוברים המובילים בעולם בתחום הלמידה הארגונית, שהרצה מאנגליה ליישומי מודלים חדשניים ללמידה בתעשייה. לצידם הופיעו 12 מרצים נוספים שהציגו כלים, שיטות ומודלים לתכנון ופיתוח חוויות למידה במגוון אמצעים. את הכנס סגר פאנל בהשתתפות הקהל ו6 דוברים בינלאומיים מהמובילים בתחום הלמידה הארגונית בעולם, שהציגו את התחזית שלהם עבור תעשיית הלמידה ביום שאחרי קורונה. ועכשיו לכמה כותרות HIT. מסע לפנדמיה, קורונה ואומנות. האמן המעורך יוסי למל, מרצה במחלקה לתקשורת חזותית ב-HIT ופעיל חברתי, מציג תערוכת תלת מימד דיגיטלית בגלרת ויטרינה, שכולה כרזות המתארות בשובבות ובהומור את הנגיף COVID-19 בתור סתם עוד מחלה קטלנית ומשעממת.
למל מציף אותנו בדימויים יצירתיים המתייחסים אל הגיף הקורונה, אותם יצר בתקופת הסגר כמעט על בסיס יומי. את התערוכה יצרו סמדר צוק ואופר גץ, אשר השתמשו בטכניקת מיפוי חדשנית, בהן הגלריה הועתקה בשלמותה למרחב הדיגיטלי, בעזרת טכניקה מאפשרת ליצור תלת ממד דרך צילום. בכך מקדימה גלריית ויטרינה, מוזיאונים וגלריות אחרות בעולם כולו, ואתם מוזמנים לבקר. בתקופה הבאה, מוסדות אקדמיים רבים מבטלים כנסים. HIT, באוניברסיטה הלאומית של אוזבקיסטן, דווקא ראו חשיבות בקיומו של כנס מתמטיקה בינלאומי, תחת הכותרת, בחזית המתמטיקה ומדעי המחשב 2020. הכנס נועד לשמש במה למומחים בעלי שם מ-20 מדינות אשר הציגו סוגיות מרכזיות בעולם המתמטיקה. ומאוזבקיסטן לרוסיה. השנה החדשה נפתחה עם חתימה על מזכר הבנות בין HIT לאוניברסיטה הפדרלית של קזן, KFU, ברוסיה. מזכר הבנות הוא צעד ראשון לקראת כינונו של שיתוף פעולה אקדמי מלא בין שני המוסדות. מספר ימים לאחר החתימה כבר התקיים הסמינר המשותף המקוון הראשון לשני המוסדות. HIT גאה בפתיחת תוכניות לימוד נוספות לתואר שני. תואר שני במדעי המחשב עם וללא תזה, ותואר שני בהנדסת חשמל ואלקטרוניקה עם תזה. תואר זה מצטרף לתואר השני בהנדסה ללא תזה, נלמד מעל עשור וזוכה לשבחים רבים מהתעשייה. בכל מגזין אנחנו מספרים לכם על המתרחש ב-HIT, אבל החל מהמגזין הזה ובמגזינים הבאים, אנחנו רוצים להכיר לכם גם את האנשים שיש להם חלק בכל העשייה הזאת. היום יצאנו לפגוש את ניר שבח, עובד מצטיין ואהוב בצוות הלוגיסטיקה ב-HIT. אחרי שהשתחררתי מהצבא, לא היה לי משהו יציב. השתלבתי קצת בתחום הרכב, קפצתי בין עבודות, ניסיתי למצוא את הייעוד שלי. באיזשהו שלב החלטתי לפנות לתחום הלוגיסטי שהיה מוכר לי מהשירות הצבאי, וכך בעצם הגעתי למכון טכנולוגי חולון. ביום הראשון שהגעתי לכאן היו לי הרבה חששות, בכל זאת מקום חדש. אבל מהרגע שנכנסתי קיבלו אותי בידיים פתוחות, הסבירו לי על המקום, על התפקיד והצוות ואפשרו לי ללמוד. ומאז אפשר לומר שהמכון הוא הבית השני שלי. אני פשוט פורח כאן. אני עובד בתפעול הלוגיסטי והרכש של המכון כבר מעל ל-8 שנים בצוות עם עוד 4 עובדים. אני רכז דואר ומתעסק גם בשליחויות, בקבלת ציוד חדש שמגיע למכון וכדומה. בעבודה שלי כמעט ואין אינטראקציה עם הסטודנטים, אבל כן הייתי רוצה שהם ידעו שיש מערך לוגיסטי שלם ומסור שעושה הכל בשביל שהם יצליחו. האנשים כאן במכון הם יוצאים מן הכלל, מסורים, אכפתים, תמיד יעזרו ויסייעו בכל דבר, והשאיפה שלי היא להמשיך ללמוד, להתקדם ולהתפתח כאן. אני מאוד נהנה לקום בבוקר ולדעת שיש לי לאן ללכת, בעיקר בתקופה כזאת. אני מרגיש שהשינוי הזה שעשיתי, שהחלטתי ללכת ללוגיסטיקה, יצר לי דרך, בסיס, שגרם לי לצבור ביטחון במה שאני עושה, לצמוח ולתרום הכישורים שלי, ובמקביל לפתח את האישיות שלי. זהו, עוד מגזין שלנו מגיע לסיומו, זה המגזין הראשון שלנו לשנת הלימודים החדשה שנפתחת גם היא בצל מגפת הקורונה. אנחנו רוצים לאחל לכם בריאות ושנת לימודים מוצלחת שבה נצלח ביחד את כל האתגרים ונגיע להישגים. להתראות במגזין הבא.